הולך, אנחנו בפרק 11 לקורס במערכות הפעלה שנלמד ביחד איתכם, אז הפרק הולך להיות מאוד מאוד מעניין. אנחנו למעשה נמשיך עם אותם ה-System Calls. אנחנו גם כן נסביר מה זה למעשה API ואיך זה בא פה לידי ביטוי והקשר ל-System Calls עצמם. אנחנו נדבר על אופן הפעולה שבו System Calls למעשה עובדים, כל המנגנון עצמו, כל הדברים, איך מאחורי הקלעים זה עובד, התמונה המלאה. לאחר מכן אנחנו נלמד ונבין שגם אנחנו נצטרך מדי פעם או אפילו לרוב לשלוח פרמטרים ביחד עם הסיסטם קולס שלנו, ואנחנו נלמד למעשה שלושה דרכים איך לעשות זאת, וגם כן נדקים אותם באסמבלי. בסוף, כדי באמת שנוכל להבין את כל הנושא הזה של סיסטם קולס, אנחנו ניצור פה איזשהו מנגנון שבאמת זהה ולמעשה יעזור לנו לדמות את כל הרעיון עצמו, ממש לבנה את זה בעצמנו, ונעשה את זה באסמבלי. הקוד עצמו של הדבר הזה יהיה, וכמובן התמונות בתיאור של הסרטון, ובואו נתחיל. עכשיו אנחנו נמשיך ללמוד בקשר לסיסטם קולס. אז אותן קריאות מערכת או System Calls הן למעשה פונקציות שמערכת ההפעלה מספקת לנו. עכשיו, למה היא מספקת לנו אותן? הסיבה עצמה מפני שאם אנחנו רוצים לכתוב איזושהי תוכנית מסוימת ולמעשה נרצה לגשת לאיזשהו רכיב חומרה אצלנו במחשב, אז נוכל באמת לעזר באותם ה-System Calls. אז עכשיו אנחנו נותנים פה דוגמאות לסיסטם קולס במערכות הפעלה מבוססות Unix, אוקיי? אז יש לנו פה למשל את fork, exec, read, write וכו'. אז הפונקציות הללו למעשה מפעילות לנו שירותים של מערכת ההפעלה. בדרך כלל, כאשר אנחנו כותבים איזושהי תוכנית, אנחנו נכתוב אותה בשפה אלית, כמו C, C++, Java, Python, או אלו למיניהם, C Sharp, לא יודע. אבל, לפעמים בתוכנית מסוימת, נדרש שתשימו לב, גישה ישירה לחומרה, ופה באמת יבוא קוד באסמבלי שנכתוב. עכשיו, System Call זה לא כמו להפעיל פונקציה רגילה בתוכנית שלנו, שקופצת לקטע קוד ומפעילה אותה. כאשר אנחנו למעשה מפעילים או למעשה קוראים לאותו System Call, אנו למעשה לא נקפוץ ישירות לקטע קוד של מערכת ההפעלה ונבצע אותו, אלא יש באמת תהליך שלם שנפרט אותו עוד מעט. עכשיו, למה אני בכלל צריך את כל הסיפור של כל התהליך הזה? אותו תהליך שאנחנו עובד נפרט. למה לא פשוט לעשות כמו פונקציה רגילה? ברגע שאני פשוט מפעיל את אותו הסיסטם קול או למעשה קורא לו, אז פשוט אני אקפוץ לקטע קוד היכן שהוא נמצא במערכת ההפעלה. למה צריך את כל הפרוצדורה שאנחנו עובד נדבר עליה? אז התשובה עצמה, עוד הפעם כמו שלמדנו שיעור שעבר, זה בגלל העניין של ההגנה. אוקיי? נכון כמו שאמרנו, היא למעשה בודקת את אותה הפקודה, מערכת ההפעלה שאנחנו לא נעשה מביאים, ורק אם מוצאת שהכל בסדר, רק אז באמת גם כן היא לצורך העניין מריצה אותה. ואפילו מעבר לזה, יש לנו גם כן את העניין עם אותו המודביט שנמצא במעבד, שלמעשה עוזר להבחין בין הפקודות, אם הוא רשאי לצורך העניין להריץ את כל הפקודות, אוקיי, גם אלו שעלולות להיות מסוכנות, או למעשה רק את הפקודות שלא, אין להם שום איזושהי סכנה כזו או אחרת. אז עוד הפעם כל העניין הזה קשור לעניין של הגנה, של מערכת ההפעלה ולמעשה חומרת המחשב שלנו. עכשיו, כשאנו מפעילים למעשה System Calls, מערכת ההפעלה מספקת לנו API. מה זה למעשה API? במילים פשוטות, ממשק תוכנתי של למעשה פונקציות. עכשיו, עוד הפעם אז נשאלת אותה השאלה, למה אני צריך את אותו API ולא פשוט לעבוד בצורה ישירה? אז יש לזה למעשה שלוש תשובות. העניין הראשון זה עניין של הפרדה, למעשה הפרדה בין קוד של התוכנית שלנו הרגיל לבין קוד של באמת אותו מערכת הפעלה. Okay? יש לנו את הדבר השני שזה קשור לניידות. ברגע שלמעשה אנחנו מגדירים ממשק, אפשר למעשה להתקן את המימוש מתחת בלי להשפיע על הקוד של המתכנת. כלומר, אם לא היה אותו הממשק והקוד של המתכנת היה ניגש ישירות לאותן הפונקציות, אז הייתה קיימת הגבלה של עדכון ותחזוקה של אותן הפונקציות. תחשבו שנגיד אני עכשיו הייתי אומר לכם שאנחנו לא עובדים עם API או שאין לנו אפילו כזה, והיינו עובדים ישירות. מה למעשה היה קורה? הייתי כותב איזושהי תוכנית מסוימת, שנגיד משתמשת שם באמת בשירות של מערכת ההפעלה, ונגיד עכשיו צריך לתחזק או להתקן את אותו השירות, בסופו של דבר, הקוד שכתבתי בעבר, נגיד עקב אותו העדכון או משהו, לא יעבוד כמו שצריך אצלי בתוכנית, הוא אפילו גם כן יכול להרוס את כולה. יש לנו API, יש לנו למעשה עוד איזושהי שכבה כזאת שאפשר להתקן אותה, וככה באמת זה לא ישפיע על הקוד של אותו המתכנת. אז עוד הפעם יש לנו עניין של הפרדה, עניין של ניידות, הדבר הבא זה למעשה נוחות. אז מה הכוונה נוחות? נוחות מבחינת המתכנת בעצמו, כי
אנו למעשה נשתמש באותן הפונקציות של ה-API, ולא נצטרך לממש אותן בעצמנו ולהבין למעשה מה קורה או צריך לעשות בתוך אותו הקרנל. זאת אומרת, שבמקום שאנחנו נכוון, תגיד שלנו איזשהו רכיב חומרה שאנחנו רוצים לגשת אליו ולעשות איזושהי פעולה מסוימת. אז עכשיו לכתוב לפעמים קוד כזה בעצמנו, ב-low level כזה, ומשהו מאוד ספציפי, זה לפעמים מאוד קשה. אז תחשבו שעכשיו אנחנו אותו מתכנתים, לא צריכים להבין יותר מדי, יש לנו את ה-API, יש שם למעשה פונקציות שם, ואנחנו פשוט אמורים להכיר רק מתוך אותו API את הפונקציות שנדרשות, למעשה לקרוא ממש ברפרוף ככה איך עובדת אותה הפונקציה ואיך למעשה להשתמש בה, ואנחנו לא צריכים לממש את זה בעצמנו ולמעשה לשבור את הראש. אוקיי? אז אלו למעשה שלוש התשובות, למה באמת כדאי ולמעשה משתמשים ב-API ולא עובדים ישירות. עכשיו, אם אנחנו נמצאים בווינדוס ואנו בתוכנית רוצים לגשת לשירותים של מערכת ההפעלה, כמו למשל פתיחה, סגירה או כתיבה של קבצים, אז נצטרך להשתמש בווינדוס API. עכשיו, כמובן זה קשור לאיזו מערכת הפעלה של ווינדוס למעשה מדובר. ישנם למעשה כמה API'ים שמתאימים למערכות הפעלה השונות של ווינדוס. יש לנו את Win32, Win64, או בכלל יש לנו גם כן Windows Server, אוקיי? אז לכל אחד כזה, אנחנו אמנם הכל בכלל קוראים לזה Windows API, אבל למעשה בפועל זה מחולק לכמה API'ים כאלו שונים, תלוי לפי באמת אותה מערכת ההפעלה של אותו ווינדוס. בכל מקרה, במערכות הפעלה של מבוססות Unix, יש לנו ממשק שנקרא POSIX. עכשיו, כל מערכות ההפעלה של Linux למעשה, או אפילו גם כן מבוססות Linux, למעשה מממשות את אותו ה-API, את אותו ה-POSIX. אז פה בווינדוס יש לנו את אותו Windows API, ופה ב-Unix, Linux וכל אלו יש לנו את אותו ה-POSIX. עכשיו, אפילו לשפת Java יש למעשה API לכל הפונקציות שיש שם. סתם איזשהו ככה דוגמה שאנחנו גם כאילו נראה אותה בהמשך, לא היום אבל. זה הדבר הזה. עכשיו אנחנו למעשה אמרנו שלמעשה הקריאה של סיסטם קול שונה למעשה מפונקציה רגילה, ואמרנו שאנחנו נפרט את זה עוד מעט. אז העוד מעט הזה למעשה הגיע עכשיו. מה למעשה אנחנו רואים? אז בצד שמאל פה יש לי את הציור של איך למעשה כל הסיפור עצמו של הסיסטם קול למעשה עובד. פה בצד ימין יש לי פה את המייל שכתבתי שלמעשה ילווה אותנו. ואנחנו אפילו גם כן לאחר מכן, או יותר מאוחר כאילו בהמשך או שנקרא, אנחנו גם כן ניתן פה ממש דוגמה אמיתית שבאמת תסביר לנו ממש מאלף קטח, כי אנחנו ממש בונים את זה בעצמנו, איך למעשה אופן הפעולה של סיסטם קול למעשה עובד. כאשר התוכנית שלנו רוצה להפעיל פונקציה של מערכת ההפעלה, היא למעשה מפעילה את הממשק לפי ה-API. עכשיו מחקתי פה את המילים של כביכול שבחרנו, כי זה לא בדיוק נכון, כי אנחנו לא בדיוק, כאשר מדובר על מערכת ההפעלה, אנחנו לא ממש יכולים לבחור איזשהו API, בדרך כלל זה API כזה אחד, נגיד עוד הפעם ספציפית לווינדוס, יש את ה-Windows API, נגיד ל-32 ביט, אז זה בדיוק ה-API, אוקיי? בכל מקרה, אז כאשר יש לנו פה נגיד איזושהי תוכנית מסוימת, אוקיי? ואנחנו למעשה מריצים אותה. אנחנו למעשה מריצים אותה מה-User Space, אוקיי? ובסופו של דבר, נגיד שהתוכנית שלנו למעשה מריצה את הפקודות, נכון כמובן אחד אחרי השני, ובסופו של דבר, נגיד מתישהו, אנחנו צריכים שם לעזר, באיזשהו שירות של מערכת ההפעלה. אז מה למעשה קורה? אוקיי, אנחנו למעשה ניגשים למעשה ל-API ומשתמשים שם באיזושהי פונקציה שבסופו של דבר קורה לנו פה לאותו הסיסטם קול ה-UD שכמובן מתאים לאותו הסיפור. אוקיי? עכשיו, ברגע שלמעשה קראנו לקריאת מערכת כלשהי, אתם רואים במקרה שלנו open, כי כמובן יש הבדלים בין כל סיסטם קול לכל אחד יש לו תפקיד אחר, נוצרת למעשה פסיקת תוכנה. אוקיי? אז למעשה מה קורה? כאשר אנחנו קוראים לאותו הסיסטם קול, נכון אמרנו, פסיקת תוכנה זה למעשה, אנחנו שולחים אות למעבד, אצלנו ממש מהתוכנה עצמו, כאילו המתכנת עצמו כתב באופן יזום, שלמעשה המעבד ברגע שהוא למעשה רואה את אותה פסיקת תוכנה, אוקיי? הוא למעשה מקבל אות על ידי אותו ערוץ הזה של האינטראקט, אוקיי? הוא מקבל אותו האינטראפט בסופו של דבר, ולמעשה הוא מבין שמה שהוא כרגע עושה הוא צריך להפסיק אותו ולמעשה לטפל באותה פסיקת תוכנה שלנו, אוקיי? עכשיו הטיפול באותה פסיקת תוכנה למעשה יעשה על ידי הפרוצדורה במערכת ההפעלה אשר מפעילה לנו את אותה קריאת מערכת. עכשיו, אם צריך, לא תמיד, היא משנה לנו את אותו המוד ביט, נכון? זה אותו הביט הזה שנמצא לנו במעבד שלמעשה הוא יכול להבחין אם הוא רשאי או לא רשאי להריץ את כל הפקודות. אמרנו ש
אם זה כל הפקודות, זה גם הפקודות שעלולות להיות מסוכנות. אז אם באמת הוא צריך, הוא משנה את אותו הביט שם מ-user mode ל-kernel mode. עכשיו, לאחר מכן, בסופו של דבר, כאשר אנחנו למעשה, נגיד, אולי פה אתם רואים כ-open, כי זה אולי כזה בשפת C, אבל בסופו של דבר זה למעשה נותן לנו ממש את קוד השירות, כי עוד הפעם, כמו שאמרנו, יש הבדלים כמובן בין סיסטם קול כזה או אחר, כל אחד מהם אמור לעשות תפקיד שונה ואמור לעשות פעולה שונה, נכון? כל אחד גם כן יש לו שם שונה. אבל בכללי, כביכול כנראה אותו השם או משהו, אוקיי? למעשה עוזר לנו לשלוח כביכול את הקוד עצמו של אותו הסיסטם קול שמדובר. ככה שלמעשה נדע, נכון? כי כמובן, איך אנחנו נוכל, אנחנו צריכים איזשהו מנגנון שנוכל להזיל בין סיסטם קול, נגיד, של open לבין, נגיד, ring. זה שני דברים שונים. אז אוקיי? אז איך אנחנו עושים את זה? זה למעשה על ידי קוד שירות. אז למעשה כאשר אנחנו קוראים, אז גם כן, בסופו של דבר, כביכול יש לנו כבר מאחורי הקלעים, כי זה פה ב-C, אנחנו נראה זה גם כן באסמבלי שנעשה את זה בקוד, מה ששם קוד שירות שלמעשה נוכל לראות את זה בטבלה ולהבין בדיוק על איזה סיסטם פה למעשה מדובר. עכשיו, מה למעשה קורה? אז היא ניגשת לטבלה אשר שומרת כתובות של פונקציות מערכת. אוקיי? תשימו לב, לא את הפונקציות עצמם, אלא את הכתובות, אוקיי? עכשיו, הטבלה הזאת יש לנו למעשה, כביכול, אנחנו בוא נעשה פה איזשהו דוגמה כזאת. יש לנו, איך נעשה את זה? אין כן, כתובות של פונקציות, אוקיי, כתובות של פונקציות מערכת, ולעומת זה יש לנו את קוד השירות שידע באמת באיזה סיסטם קול למעשה מדובר. אוקיי, אז בואו נגיד נעשה מפה שתי דוגמאות רק שנוכל להבחין בהתאם. אז בואו נגיד שפה זה קוד השירות 1 ופה זה 2, בסדר? ופה הכתובת זה, בואו נגיד כזה דבר. אוקיי, אז זה כביכול, יש לנו פה איזושהי טבלה שמעשה שמורה במערכת ההפעלה. Okay? אז כאשר אנחנו עושים את אותו הסיסטם קול, בסופו של דבר, כבר שהוא מסיים פה, אם הוא צריך לשנות את אותו המוד ביט מ-user mode ל-kernel mode, אוקיי? אחרי זה הוא ניגש פה לאותה טבלה ששמורה אצלו. אנחנו נראה את זה ממש באסמבלי ככה טיפה יותר קל להבין, אבל בגדול כנראה שפה לפי באמת אותו השם זה למעשה מאחורי הקלעים מביא לנו פה קוד שירות, אוקיי? Okay? אם תרצו, נגיד, אם סתם רוצים שיהיה לכם קל אולי להבין, אז בואו נגיד נעשה את זה לא עם מספרים, אוקיי, נעשה את זה נגיד עם שמות, אוקיי, למרות שזה לא בדיוק ככה, אבל נגיד, אוקיי? אז עכשיו, נגיד, יש לו כמו טבלה כזאת, נכון? בסופו של דבר, הוא אומר, אוקיי, אתה עכשיו רוצה להריץ סיסטם קול, איזה סיסטם קול אתה רוצה להריץ? אתה רוצה להריץ את אותו ה-open, אוקיי? אז בואו נגיד שאותו ה-open הזה זה 1, והריץ זה לצורך העניין 2, אוקיי? אז הוא יודע שהוא ניגש לפה, הוא אומר, אוקיי, אני נמצא בשורה הזאת, מה למעשה הכתובת של אותה פונקציה מערכת שאני למעשה יוכל לקפוץ לאותו הקוד במערכת ההפעלה שקשור למעשה הקוד או הגוף של אותה הפונקציה הזאת, אז זאת למעשה הכתובת, אוקיי? אז הוא הולך לכתובת הזאת, הוא מבין שזה קשור לסיסטם קול שאנחנו כרגע רוצים להריץ, הוא קופץ אליה ולמעשה מריץ אותה, אוקיי? זה למעשה הסיפור. וככה למעשה ישנה הפרדה בין קוד של המתכנת לבין ההפעלה של קוד ששייך למעשה לקרנל. עכשיו, כשהוא מסיים למעשה לבצע את אותה הפונקציה, במידה וגם כן הוא שינה את אותו המוד ביט שנמצא במעבד, הוא יחזיר אותו חזרה מקרנל מוד ליוזר מוד, ולאחר מכן בסופו של דבר הוא חוזר לתוכנית שלנו, והתוכנית שלנו תמשיך לרוץ. אוקיי? כי למעשה, סיסטם קול הזה כביכול, עד שהוא לא מתבצע, כרגע התוכנית שלנו לא ממשיכה. אוקיי, אבל ברגע שלמעשה אותה הפונקציה, למעשה סיימנו אותה, נכון? אז למעשה זה חוזר חזרה לתוכנית שלנו, והתוכנית שלנו למעשה המשיכה לרוץ כרגיל. עכשיו בואו נדגים פה את כל הסיפור הזה רגע פה בציור. יש לנו פה את אותה תוכנית, אוקיי? אז בואו נגיד הרצנו בלבלה. הגענו בסופו של דבר לאיזשהו, אנחנו צריכים לעשות שם איזשהו קוד של שירות של מערכת ההפעלה. אז בסופו של דבר תהיה לנו פה איזושהי פסיקת תוכנה, אוקיי? תהיה לנו פה את אותו הסיסטם קול, נכון? במקרה זה, אז במקרה זה open. לאחר מכן, במידה וצריך, אז הוא משנה לנו את המוד ביט מ-user mode ל-kernel mode. לאחר מכן הוא ניגש פה לטבלה ובודק על פי אותו הקוד שירות איזה למעשה כתובת של אותה הפונקציה למעשה נמצאת לנו במערכת ההפעלה. תזכרו כי
עוד פעם, זה פונקציות של מערכת ההפעלה, ולכן זה לא קשור, כאילו, זה קשור לאיפה שנמצא במערכת ההפעלה. כמובן שמערכת ההפעלה עצמה תאונה לנו בעצמה בזיכרון, אבל עוד פעם אנחנו כביכול זה בזיכרון, שכאילו זה על הרם שלנו, כי שם הכל עצמו של מערכת ההפעלה למעשה טעון, אבל עדיין זה בבלוק עצמו של מערכת ההפעלה כבר. בכל מקרה שם תהיה למעשה אותה טבלה, יהיה לנו שם קוד שירות, ואנחנו ניגשים שם לאותה הכתובת המדויקת של אותו הפונקציה שלמעשה צריכה לרוץ עקב אותו, איך קוראים לזה? עקב אותו סיסטם קוד, אוקיי? אז באמת יש לנו פה את אותו הסיפור, ולמעשה שזה מסיים, הוא למעשה חוזר באמת לתוכנית, וממשיך, והתוכנית עצמה ממשיכה לעצמה כרגיל אחר מכן. אז עכשיו נסתכל פה באמת בקשר לספרייה הסטנדרטית בשפת C, משהו מעניין. אז פונקציות שנמצאות בספרייה הסטנדרטית בשפת C, מאחורי הקלעים, מעשה קורות לסיסטם קוד. אתם יכולים לראות, אנחנו עושים פה include לאותה הספרייה הסטנדרטית, ולמעשה משתמשים פה עם איזושהי פונקציה שלה. פונקציה הזאת, אתם רואים בדוגמה, קוראים לה printf. המטרה שלה בסופו של דבר, להדפיס לנו את מה שאנחנו שולחים פה כפרמטר, למעשה למסך. אוקיי? אז כאשר אנחנו למעשה קוראים לאותה הפונקציה הזאת printf, מאחורי הקלעים, אוקיי? למעשה מתבצעת קריאת מערכת לאותו הסיסטם קול הזה שנקרא write. אוקיי? אז זה הרעיון עצמו. עכשיו, ברוב המקרים הספרייה הסטנדרטית למעשה משמשת לנו כחלק מאותו הסיסטם קול אינטרפייס. אפשר להגיד אולי גם כן שאותה הפונקציה printf למעשה עוטפת את אותו הסיסטם קול. אוקיי? אז זה ככה בגדול, כמובן אותו העיקרון אז כמובן תקף פה כל מבחינת איך זה עובד אותו עניין של הסיסטם קול עצמו, כמו שהסברנו קודם לכם. עכשיו, בואו נעבור לשליחת פרמטרים של סיסטם קול. עכשיו, לרוב שאנחנו מפעילים קריאת מערכת כלשהי, נצטרך לשלוח פרמטרים. נכון? כמו למשל פה ב-Write. מה זה לצורך העניין אותו הפרמטר של ה-Write, נגיד בדוגמה שלנו, נכון? פה אנחנו, למעשה כאשר אנחנו אומרים שאנחנו רוצים להדפיס למסך את המחרוזת הזאת, בסופו של דבר היא נשמרת בבאפר, נכון? משהו. אז אנחנו למעשה אומרים שאותה המחרוזת הזאת, או אותו הבאפר הזה, הוא למעשה אותו הפרמטר גם כן של אותו הסיסטם קול הזה. אז כמו שאמרנו, באמת לרוב כאשר אנחנו מפעילים קריאת מערכת, אנחנו גם כן נצטרך לשלוח פרמטרים, נכון? כמו במקרה פה. מה אנחנו רוצים למעשה במקרה הזה, נכון? כאשר אנחנו ב-write, אנחנו שולחים למעשה באפר, אשר מלא במה שאנחנו למעשה רוצים לכתוב. אוקיי? זה כמו הדוגמה פה. עכשיו, חוץ מלספק אז את מספר קוד השירות, שאגב, אולי פה בשפת C קצת, כאילו מה זה, פשוט אומרים איזה בדיוק סיסטם קול להפעיל, באסמבלי זה יראה אחר, אנחנו נראה את זה, נצטרך לשלוח גם כן פרמטרים, כמו שאמרנו. עכשיו, בגלל שמתבצעת פה מעשה מעבר מ-user mode ל-kernel mode, ואנו למעשה צריכים להקפיץ את המעבד לאיזשהו מקום בקוד של הקרנל, ובנוסף צריך לדאוג להעביר את הפרמטרים בצורה מסודרת, לפי באמת אותו ה-calling convention שבאמת קשור. עכשיו, יש לזכור באמת שאותה הפעלה של פונקציה רגילה היא לא כמו הפעלה של פונקציית או קריאת מערכת כזאת. Okay? יש לנו למעשה שלושה דרכים להעברת פרמטרים למערכת ההפעלה. אז דרך ראשונה זה למעשה להקצות רגיסטרים מסוימים לאותה קריאת מערכת, שלמעשה באותם הרגיסטרים ישמרו לנו אותם פרמטרים, וכאשר אנחנו נפעיל את אותה קריאת מערכת, אז למעשה הוא יבין שבאותם הרגיסטרים המסוימים הללו, שלמעשה הקצנו אותם עבור אותו הקוד שירות הזה, הוא למעשה שם ימצא את אותם פרמטרים. האפשרות שנייה זה למעשה שמירת הפרמטרים כבלוק בזיכרון, והעברת הכתובת של תחילת הבלוק באמצעות רגיסטר. כלומר, יהיה לנו גם כן איזשהו רגיסטר מסוים שאנחנו מקצים, רק שבמקום שממש הוא יחזיק את הפרמטרים בעצמו, הוא לצורך העניין יחזיק רק את הכתובת של היכן באמת אותם הפרמטרים למעשה שמורים, ואנחנו נשמור אותם למעשה בבלוק בזיכרון. כלומר, הרגיסטר למעשה ישמש לנו כמצביע לאותו בלוק בזיכרון שיחסה לנו שם את אותם הפרמטרים. דרך שלישית זה למעשה שמירת הפרמטרים במחסנית. יש לנו עוד הפעם את המחסנית עצמה, היא יכולה להיות בכל מיני מקומות, עוד הפעם זה אנחנו יכולים לדעת איכן באמת אותה המחסנית נמצאת, על פי אותו הרגיסטר הזה SS, נכון? אותו הטאג סיגמנט, הוא למעשה מצביע איכן המחסנית נמצאת בזיכרון, אבל כרגע פחות מעניין. מה שיותר חשוב זה שלמעשה בשיטה הזאת, הפרמטרים של אותו הסיסטם, כל שאותם אנחנו כביכול רוצים גם כן להעביר, ישמרו לנו במחסנית. אז אלו למעשה שלושת השיטות.
אנחנו באמת ניתן פה גם כן דוגמה, כמו שאמרתי, שלמעשה תעזור לנו גם כן להבין את אותו העיקרון של אופן הפעולה של הסיסטם קול, וגם כן נסביר שם את אותו עניין של העברות. עכשיו בואו נתחיל פה רגע עם איזושהי הערה מסוימת בקשר לשיטה הראשונה. אז בדרך הראשונה, קודם כל אנחנו נעשה גם כן כמה דוגמאות לכל אלכם הלדות. בכל מקרה, אז בדרך הראשונה הזאת, נכון? שכביכול ברגיסטרים אנחנו למעשה מכניסים את הפרמטרים לשם. אנחנו מכניסים את הפרמטרים לרגיסטרים, לא הפוך. עכשיו, בדרך הראשונה אנו למעשה מוגבלים במספר הפרמטרים שלמעשה נוכל להביא. למה? כי יש לנו למעשה במעבד מספר מוגבל של רגיסטרים, נכון? יש לנו נגיד הרבה הרבה פרמטרים, אבל יש לנו לא הרבה יחסית רגיסטרים, אז אנחנו מוגבלים בכמות של מה שאנחנו למעשה מעבירים. כן, יש לנו בכל המעבד, נכון? רגיסטר הוא באיזשהו גודל מסוים, וכמובן יכול להחזיק מידע עד גודל מסוים. ובכל מקרה, יש בכלל רגיסטרים שלמעשה מוקצים העבודה שלהם רק לשימוש באמת של העברה, עוד הפעם קשור לפי אותו ה-calling convention. אז לא רק שהם בכלל מוגבלים, גם כן לא כולם באמת משמשים באמת להעברה, אוקיי? עכשיו, עוד דבר באמת חשוב, או למעשה דוגמה לכזה דבר, אוקיי? למעשה, כאשר אנחנו מסתכלים פה על אותה הפונקציה printf, נכון? אז הדרך הראשונה שלנו למעשה בעייתית, למה? אם תשימו לב, כאשר אנחנו אומרים שאנחנו רוצים להדפיס למסך את אותו הפרמטר הזה כאן, הפרמטר הזה הוא יכול להשתנות. המחרוזת הזאת, נכון? היא יכולה להיות יותר קטנה, היא יכולה להיות יותר גדולה, ויש לנו פה למעשה בעייתיות, נכון? כי אם אנחנו אומרים שאנחנו רוצים ברגיסטר למעשה להכניס פה את הפרמטר, אז השאלה עצמה, כמה רגיסטרים אני צריך להקצות, נכון? נגיד אם אני שלחתי לצורך העניין 32 ביט או 4 בתים של מחרוזת, כולל התו מסיים מחרוזת, אז אני יכול להכסן את זה ברגיסטר אחד. אם זה יותר, אז נגיד אני כבר צריך ב-2 או אפילו יותר. דבר אחר, עוד הפעם יכול להיות שהמחרוזת מאוד מאוד גדולה, ואז אפילו כל הרגיסטרים שמוקצים לי עבור באמת שימוש להעברה, למעשה ולהספיק אותי. אז בפרינטף אנחנו לא יכולים למעשה להשתמש באותה השיטה. בגלל עוד הפעם, כי למעשה הפרמטר פה הוא למעשה יכול להשתנות. אז אלו לגבי הדברים האלו, אנחנו עכשיו ניתן פה כל מיני דוגמאות והסברים בעזרת קוד באסמבלי, ולגבי אותו הפרינטף אנחנו ממש נעשה דיסאסמבלי שם ונראה איך באמת אותו הפרינטף למעשה עובד מאחורי הקלעים. אז עכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניתן פה כל מיני דוגמאות כדי להבין איך הדברים עצמם למעשה עובדים. אוקיי, אז בואו נתחיל עם הראשון, ניתן פה איזושהי דוגמה פשוטה. אוקיי, אז יש לנו פה קוד שלמעשה מה שאמור לעשות זה להדפיס לנו על המסך איזשהו תו שאנחנו למעשה ניתן. אוקיי? לא תהיינו פה למעשה בחירה, כי לא עשיתי פה שיהיה פה קלט מהמשתמש, אלא ישר כבר הצבתי מה להדפיס. אנחנו עוד שנה בינינו. בכל מקרה, בואו נתחיל להבין פה את הדברים. אז בסופו של דבר אנחנו עושים פה קריאת מערכת. למעשה כאשר אנחנו אומרים את אותו ה-int 21xa, זה לא הכוונה לאינטג'ר, אלא למעשה זה קיצור של אינטראפ. אנחנו למעשה נמצאים אצלנו בקוד סיגמנט, אוקיי? כלומר, אנחנו יוצרים פה כמתכנתים פסיקת תוכנה למעשה יזומה, אוקיי? וזה למעשה מה שאותה פסיקת תוכנה הזאת למעשה עוזרת לנו ליצור את אותה קריאת מערכת. עכשיו, כמו שאמרנו, יש לנו כל מיני קריאות מערכת, נכון? אז איך אנחנו יכולים להבדיל בין כל אחד מה אנחנו רוצים למעשה לעשות? במקרה שלי אני רוצה כרגע להדפיס תו על המסך. אז יש לנו למעשה רגיסטר שספציפית למעשה הוקצה עבור ההחלקה של קריאות מערכת, במקרה של דוס זה AH, אוקיי? ושמתי שם 2. זה למעשה אומר, כאשר הוא ייגש לטבלה, הוא יראה שם את אותו הקוד הזה נכון מהעבודה, ובסופו של דבר ייתן לי פה את הכתובת של אותה הפונקציה שלמעשה עוזרת לי להדפיס על המסך תו, אוקיי? לגבי עכשיו, איך באמת זה קשור לנו לעניין של העברה של פרמטרים למערכת ההפעלה, אז אמרנו שאנחנו מדברים על השיטה הראשונה, שזה למעשה, יש לנו איזשהו רגיסטר שלמעשה הוקצה עבור באמת ההחזקה של פרמטר שקשור באמת לאותו הסיסטם קוד. נכון, פה זה למעשה קריאת מערכת. אז איפה אנחנו רואים פה את השיטה הראשונה? אנחנו רואים את זה לרגיסטר הזה DL למשל, אוקיי? למה? כי למעשה, אם אנחנו מסתכלים על רגיסטר DL, בסופו של דבר זה סך הכל רגיסטר. אבל אם אנחנו מסתכלים על הרגיסטר הזה ביחס לאותה קריאת מערכת של הדפסת תו למסך, אז הרגיסטר הזה ספציפית הוקצה כדי ששם אנחנו נוכל לאחסן איזה תו אנחנו רוצים להדפיס, נכון?
אז במקרה פה עשיתי 97, אם אנחנו הולכים לקוד האסקי של 97, זה למעשה האות A, בסדר? אז זאת אומרת, שכאשר אני אריץ פה את אותו הסיסטם קול הזה, אוקיי? אז בסופו של דבר, יודפסתי על המסך את אותו ה-A הזה בקטן. עכשיו, משהו אחד חשוב. אז אנחנו מבינים עוד הפעם שאני פה את אותו ה-interrupt, כלומר, אנחנו נמצאים פה בקוד סיגמנט, זה איזשהו, למעשה, אמרתי, זה למעשה איזושהי פסיקת תוכנה, מעבד למעשה, נכון, מריץ פה את ההוראות, הוא מגיע למעשה לפה, ואז למעשה מבין שהוא צריך רגע עכשיו לטפל באותה הפסיקה, נכון? אז למעשה הוא ייגש פה לאותה הטבלה, באותו קוד שירות הזה 2, הוא יגבר את אותה הכתובת של אותה פונקציה, ולמעשה יריץ אותה, את אותה הפונקציה של הדפסה של טב למסך. עכשיו, שאלה שנשאלת, אני כרגע נמצא פה בווינדוס, אגב, החלפתי מווינדוס 11 ל-10 שוב, כי אני שונא את ה-11, זה לא הולך. בכל מקרה אני נמצא פה בווינדוס כרגע, ואני למעשה נותן פה את אותו האינטראפט עבור מערכת ההפעלה של דוס. איך אני בכלל יכול להריץ את זה, איך זה מתאפשר? אז יש לי פה איזושהי תוכנה מסוימת שנקראת דוס פוקס, היא למעשה אימולטור. כמו שהשם שלו מעיד, אמולייט, נכון, זה למעשה מחכה, ואת מה זה מחכה? זה כביכול מחכה לי איזשהו מחשב שלמעשה מותקנת עליו אותה מערכת ההפעלה דוס. אוקיי? אז אם אני לצורך העניין אקח את התוכנית הזאת ויריץ אותה בסופו של דבר במערכת ההפעלה של דוס, אז הוא באמת ידע לי לעשות את מה שצריך. אוקיי? כמובן שאם אני אקח את התוכנית הזאת ויריץ אותה פה אצלי בווינדוס, אז זה לא יעבוד, נכון? כי עוד הפעם, כל קריאת מערכת היא כמובן שונה לאיזושהי מערכת הפעלה כמו שהסברנו, נכון? אז בואו רגע נסתכל, אז נעשה לנו פה task ZI, איך קראתי לזה? 2.asm, נכון כרגע זה הקוד מקור עצמו, אני רוצה להפוך אותו לקוד מכונה, אוקיי? לאחר מכן אני רוצה בעזרת הלינקר, אני רוצה, נכון, נוצר לי עכשיו קובץ OBJ, אותו קובץ מכונה, עכשיו אני רוצה את אותו הדבר הזה, גם כן למעשה ליצור קובץ הרצה, כדי שאני אוכל להריץ אותו פה, במערכת ההפעלה של דוס שלנו, אוקיי? אם היה לי גם כן עוד כמה קובצים, זה היה גם כן מחבר אותם לקובץ הרצה אחד, אבל כרגע יש לי רק אחד, אוקיי, אז נוצר לי למעשה קובץ הרצה. אם אנחנו למעשה נסתכל פה, אתם יכולים לראות, הנה פה אותו ה-2, ויש לנו פה באמת אפליקיישן, בסדר? מצוין. אז יש לי פה למעשה קובץ הרצה, אני ממש יכול לבוא ולהריץ אותו. אז אם אני לוחץ פה אותו ה-2, אז אתם יכולים לראות, זה הדפיס לי על המסך את אותו ה-A. לצורך העניין אותו הקובץ הרצה שלנו, אם אני לוחץ פה קליק למני ועושה פרופרטיב, אתם יכולים לראות באמת זה קובץ EXE, אוקיי? באמת שזה כמו שמה שאנחנו מכירים אצלנו גם כן בווינדוס והכל סבבה. אבל אם לצורך העניין אנסה להריץ את זה, אתם יכולים לראות This app can't run on your PC. למה? כי עוד הפעם זה מותאם לדוס, עכשיו לדוס, סליחה. עכשיו אם אני לוחץ פה על המאפיינים עוד הפעם ולוחץ על באמת את האימות, אני יכול לעשות פה רן, אבל לצורך העניין אין לי פה דוס, אז זה לא הרבה יעזור לי, אני חושב, אוקיי? אז אין פה טעם. אם היה פה דוס, אז אולי באמת היה אפשר להריץ. אבל אתם רואים באמת שכתבתי פה איזשהו קוד, עוד הפעם בגלל שהסיסטם קול שלו, עם אותו ה-API קשור למשהו אחר, אתם רואים, זה לא יכול לעבוד במחשב כזה. אותו הדבר גם כן תקף לי אם אני כותב לצורך העניין בנגיד Ubuntu, אוקיי? אני כותב בלינוקס. אז יש שם את אותו ה-API הזה, POSIX. אני אנסה להריץ בווינדוס, אותו הסיפור גם כן יקרה לי, זה לא יעבוד, גם כן להפך. בואו ננסה אפילו עם ה-CLI, עם אותו ה-Command Line Interpreter, נכון, אז CMD, אוקיי? ואפילו בלי שום תיקייה, אוקיי, רשום פה C-User דורון, אז מה שאני אעשה פשוט, הנה פה אותה תיקייה, אני אקח מפה את אותו הקובץ הרצה, אשים אותו פה, אוקיי? עכשיו אני שם אותו פה, ננסה להריץ אותו ובואו נראה מה יקרה. ויכולים לראות שאנחנו מקבלים פה גם כן שגיאה שבאמת יש פה אי התאמה, אוקיי? עכשיו אנחנו ניתן דוגמה להעברת פרמטר למערכת ההפעלה בדרך השנייה הזאת, שלמעשה הרגיסטר משמש כמצביע להיכן שהפרמטר נמצא בזיכרון, בסדר? אז בואו ניתן פה משהו פשוט, עכשיו אני לא באמת יעביר למערכת ההפעלה, אני בסך הכל אעשה את זה לפרוצדורה, אבל העיקרון עצמו עובד באותה הצורה, אוקיי? אז מבחינתי תניחו שזה כביכול פונקציה של מערכת ההפעלה, למרות שזה לא באמת, אבל בסדר. בכל מקרה, אז אני לפה, אם אתם יכולים לראות, אני עובד מבחינת המודל עצמו על שמאל. זאת אומרת שיש לי למעשה רק שלושה סיגמנטים, הסטאק,
היכן הנתונים שלי למעשה נשמרים, מקטע הנתונים והמקטע של הקוד שלי, היכן שהקוד עצמו למעשה נשמר, אוקיי? אז אני כרגע יצרתי לי פה באותו מקטע הנתונים איזשהו משתנה דאטה, הגודל שלו בית אחד, הערך שלו הוא למעשה 3, בסדר? מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה להדפיס את אותו ה3 הזה למסך, אוקיי? אז ככה, קודם כל, אני כביכול בקריאה של אותה פרוצדורה, אוקיי? קראתי לבלה, אוקיי? אני למעשה רוצה להעביר פרמטר, ואני רוצה להעביר פרמטר על פי אותו עיקרון שכביכול הרגיסטר משמש לי למעשה כמצביע. אז איך אנחנו עושים את זה? אז בוא נגיד שכביכול זאת אותה, כאילו אותה פונקציה של אותה קריאת מערכת שאמורה לרוץ, אז היא למעשה אומרת שאני מניחה או אני למעשה מקצה פה, שאותו הרגיסטר הזה BX הוא למעשה זה שיהיה מצביע לי על אותו המשתנה הזה דאטה. אוקיי? אז איך אנחנו עושים את זה? אז אתם רואים לפני שאני באמת אסקור על הפרוצדורה, אני למעשה לוקח את אותו הרגיסטר הזה BX ואני נותן לו או מציב לו למעשה את הכתובת של אותו המשתנה הזה דאטה בזיכרון. אוקיי? ולאחר מכן אני עושה פה את הקריאה עצמה על אותו הפרוצדורה הזאת פלא, ואז בסופו של דבר אני באמת יכול לעבוד איתו, כי כביכול שלחתי פה פרמטר, נכון? אם באמת זה היה סיסטם קול, סיסטם קול, למרות שפה לפרוצדורה, אבל זה עובד בדיוק מבחינת זה על אותו עיקרון. אז סתם אם כבר אתם מסתכלים כבר על הדרך מה זה עושה, אוקיי? אז יש לנו פה את אותו עניין של ההדפסה, רק שאם אני למעשה פה מדפיס מספר, אז אני צריך לעשות פה איזשהו משחק שלמעשה הוסיף לנו את התו עצמו של 0, כי עוד הפעם זה בסופו של דבר מספר, ואנחנו רוצים ממש להדפיס את זה למסך, כל הסיפור הזה, אז מי שמכיר את השטויות, מי שלא מוזמן להסתכל באינטרנט. בכל מקרה, אז אני משתמש במקור של הדפסה, ובסוף שאני מסיים אני גם כן רוצה לחזור חזרה. ואיך קוראים לזה? בואו נראה את המספר שלו, כתוב פה 2. אז דסה, כן כן, אח שלו. אז בואו נראה. זה באמת הדפיס לי פה את אותו ה3, אוקיי? בסדר, אני רוצה לעשות, זה לתת פה דוגמה להעברת פרמטר למערכת ההפעלה על פי הדרך השלישית שהיא הייתה למעשה שמירת הפרמטרים במחסנית, אוקיי? או העברת הפרמטרים דרך המחסנית אם תרצו. אז עוד הפעם אנחנו לא באמת נעביר פרמטרים למערכת ההפעלה, אנחנו פשוט נעשה את זה לפרוצדורה, אבל זה עובד עוד הפעם על פי אותו עיקרון. אז בואו נסתכל, יש לי פה למעשה את אותו המשתנה הזה דאטה, אוקיי? תופס למעשה שתי בתים, הערך שלו למעשה 2. עשיתי בכוונה פה את אותו הסתם הזה רק כדי שזה לא יהיה בהתחלה, כלומר הדבר הזה יהיה במקום מבחינת האופסט של הדאטה סגמנט עצמו, לא במקום 0 אלא במקום 1, זה כי יש פה תופס בית 1, רק כדי שנוכל לראות את ההבדלים. אז פה אל תתייחסו לזה הרבה. בכל מקרה מה שאני רוצה כרגע לעשות, נגיד עוד פעם אנחנו מתייחסים לפרוצדורה, כאילו זאת הפונקציה שאמורה לרוץ כאשר אותו הסיסטם קול למעשה מתבצע, אז זה כאילו הקוד הזה, אוקיי? וכאילו אותו הקריאה הזאת של אותה הפרוצדורה זה כביכול תחשבו כאילו אנחנו קוראים פה לאותו סיסטם קוד, אוקיי? אז מה אנחנו למעשה רוצים לעשות? אנחנו רוצים להעביר פרמטרים, ואנחנו לפי השיטה השלישית רוצים להעביר את זה דרך המחסנית. איך אנחנו למעשה עושים את זה? קודם כל בכלל בואו נראה מה אנחנו רוצים לעשות. אז יש לי פה את אותו המשתנה הזה דאטה. אני למעשה אומר שאני רוצה לאחסן לי פרמטר כלשהו, איזשהו מספר, במקרה הזה 3 על גבי המחסנית. בסופו של דבר אחרי זה כאשר אני מגיע לפרוצדורה להוציא אותו מהמחסנית ולמעשה לגשת פה לאותו הדאטה ולהוסיף לו את אותו ה3. עכשיו בשביל לגשת לאותו הדאטה ובשביל שהנתונים עצמם שמרו לי אני רוצה לעשות את זה באמת כביכול עם אותו מצביע כאילו by reference כזה, אוקיי? ולכן אני כבר גם כן צריך כפרמטר פה למעשה לקבל את אותו מצביע למשתנה הזה דאטה, אוקיי? ועוד הפעם אני רוצה לעבוד על פי אותה הדרך של אותו השלישי הזה, אוקיי? ולכן אני גם נשלח פה את הכתובת של אותו הדאטה על גבי המחסנית. אז איך אנחנו עושים את זה? בואו נתחיל להסתכל. קודם כל אנחנו צריכים לזכור שלגבי המחסנית זה עובד על פי היתרון של LIFO, כלומר Last In First Out, האחרון שנכנס הוא הראשון שיוצא. למרות שאני גם כן עובד פה עם BP, עדיין אפשר לראות את זה מבחינת היחסים עצמם. אתם רואים BP פלוס 4 ורק אחרי זה הוא BP פלוס 6, נכון? למרות שאותו הכנסתי ראשון. ואותו הכנסתי רק לאחר מכן, הוא יצא דווקא כביכול לפניו. לא שזה כרגע כל כך הרבה מעניין אותנו, זה רק מבחינת המספור עצמו כרגע של ה-BP ביחס אליו. בכל מקרה, אז כאשר אנחנו עושים קריאה על אותו הבלה הזה, אוקיי? אז באותה הפרוצדורה, למעשה אנחנו מתחילים להבין שאנחנו רוצים כרגע באותו מיקום ש...
שאנחנו אומרים במחסנית במיקום הזה והזה, אני יודע בוודאות שיחכו לי שם הפרמטרים. זה למעשה הדרך השלישית שלנו. Okay? אז מה אנחנו למעשה אומרים? אז אני אומר שקודם כל שעשיתי פה פו 3, זה למעשה אותו מספר שאני אמור להוסיף למעשה לתוך אותו הדאטה הזה כאן, אוקיי? אז אם אנחנו נסתכל, בואו נראה, אתם יכולים לראות, אז על הרגיסטר הזה AX, אני למעשה אמרתי משהו כזה, זה כאילו יכול להגיד AX שווה לי לאותו ה... לאותו 3, בסדר? וכאשר אני אומר BX שווה ל-BP פלוס 4, אז אני למעשה אומר שיהיה לי שם את האופסט, למעשה את הכתובת של אותו הדאטה הזה, אוקיי? ולמעשה זה יהיה אותו ה-1 בקיצור, נכון? כאילו 2, 3, 1 אם אני לא טועה. אוקיי? זה למעשה תהיה הכתובת שלו, ומה אני למעשה אומר? אני אומר דבר הבא. אני כרגע נגש לאותה הכתובת הזאת, 0.0.1, אני עושה עליה D-Reference, נכון? ואני אומר שאני רוצה להוסיף לשם את אותו ה-3 הזה שנמצא לי ברגיסטר הזה AX, אוקיי? ובגלל שאני עשיתי את דרך המחסנית על פי אותו ה-calling convention שאני כרגע עובד, אז אני גם כן אמור לנקות את המחסנית בעצמי, ולכן אני אומר, אם יש לי פה שני פרמטרים, כל אחד מהם תופס לי למעשה שתי בתים, זאת אומרת שאני צריך לנקות למעשה 4 בתים פה במחסנית, אוקיי? אז זה גם כן שאני עושה פה את אותו הרגע. אז זה לגבי הסיפור הזה, עכשיו בואו נראה אם כל הדבר הזה עובד. מה שנעשה לנו, בואו נראה, אנחנו על אחד. בואו נריץ את זה שוב, כי אני לא זוכר אם עשיתי פה משהו, מה זה? אז בואו נראה. והפעם אני ממש רוצה להיכנס למצב דיבור. אני אחפש פה את אותה פרוצדורה, קצתי לה בלה. יש פה ברייק פוינט, ובואו נתחיל לקפוץ ישירות לשם. אז הנה, אנחנו ישירות כבר הגענו פה לאותו הברייק פוינט, כאילו כביכול עשיתי פה את אותו הקול של אותו הבלה. אם אנחנו נסתכל, קודם כל זה הרגיסטר של שלמעשה הכנו אותו, הסטאק שלנו נמצא למעשה בזיכרון, בסדר? פה זה אותו המצביע לראש המחסנית, אותו ה-SP שלנו, סטאק פוינטר. ואנחנו יכולים לראות פה באמת את הדברים שלנו. מה אנחנו יכולים לראות? אני יכול לראות את הדברים הבאים. אתם יכולים לראות, הנה פה אותו ה-3 שלמעשה הכנסנו, נכון? והנה פה אותו הכתובת 0.0.1, נכון? שאם אנחנו כמובן נסתכל פה במקטע הנתונים שלנו, אתם יכולים לראות, פה זה אותו הסתם הזה אחד שאותו לא מעניין אותנו, ופה יש לנו אותו 2, 2 פה זה באמת תופס לנו שתי בתים, אז תשימו לב, זה לא רק זה, זה למעשה שתי אל. למה אני עושה לי כשתי בתים? כי למעשה אני מעבוד במחסנית, וככה עושים את זה ב-16. אוקיי, אז זה לגבי זה. עכשיו, איך למעשה באמת הדבר הזה עובד, אז תראו, נכון, אני כביכול הייתי יכול לעשות את אותו עיקרון של הפופ וכל הדברים האלו, אבל בגלל שיש לנו גם כן על גבי המחסנית גם כן את הכתובת עצמה לחזרה אחרי שאנחנו מסיימים אותה, אז עכשיו להתחיל כל פעם להוציא את הכתובת הזאת לחזרה ואחרי זה להחזיר אותה או להעתיק את זה, כל הסיפור הזה, אין לי כוח, בגלל זה נשתמש עם הרגיסטר BP, אוקיי? נקצר לי פה את הדברים. ובואו נראה איך הדבר הזה למעשה מתבצע. אז בואו נראה, נוחץ פה על F8, אז ברגיסטר BX אתם רואים יש לי את הכתובת של אותו משתנה הזה דאטה שזה 3x0.1, וברגיסטר הזה AX אמור להיות לי 3, הנה מצוין, ובסופו של דבר, נכון, אתם רואים פה בלבן את אותו ה-2, זה אמור להשתנות לאחר מכן, אחרי שאני אשנה פה את הפרוצדורה ל-2 ועוד כמה זה 3-5. אז בואו נראה, הנה, אתם יכולים לראות באמת השתנה לי פה ל-5, כלומר שזה עובד מצוין. אגב, אם אנחנו מסתכלים, יש לנו פה את אותו הרייט הזה של ה-4, אוקיי? ובואו גם נסתכל פה, אוקיי? אז אם תשימו לב פה, תראו מה יקרה. שמתם לב? מה שלמעשה קרה, אנחנו למעשה ניקינו פה את המחסנית, כלומר באותם שני פרמטרים, אבל בנוסף, היה פה למעשה, נכון, ראיתם 3 פרמטרים, כאילו היה פה 3 ירידות כאלו, אתם ראיתם. למה זה? כי אנחנו גם כן נחסנו שם בסופו של דבר את הכתובת לחזרה, נכון? כי בסופו של דבר, תחשבו, המעבד, נכון, קורא פה פקודה. בסופו של דבר יש לו פה איזושהי פקודה של ג'אמפ, נכון? אז הוא קופץ פה, אתם רואים דווקא, זה נמצא פה הפרוצדורה עצמה בהתחלה. בסופו של דבר הוא אמור לחזור באמת להוראה הבאה אחרי. איך הוא מגיע לזה? נכון, הוא למעשה שמר את הכתובת לחזרה על גבי המחסנית, אוקיי? ואז למעשה, אחרי שהוא סיים, הוא למעשה הוציא את אותה הכתובת לחזרה למחסנית ולמעשה קפץ את זה. אז במקרה שם זה היה אותו ה-0.0.2b, אם שמתם לב, וכאן באמת זה אמור להימצא, במקרה הקוד שלנו לאן הוא מגיע, הוא אמור להגיע להוראה הזאת. ואם אתם מסתכלים, למעשה חזרנו פה,
אם אתם רואים פה אנחנו למעשה מצביעים, ואם אתם יכולים להסתכל על האופסט של אותו הקוד סיגמנט, פה אתם רואים זה 0.02. זה באמת אותה כתובת החזרה שהוכסנה על גבי המחסנית, וחזרנו באמת לנקודה שהיינו אמורים לחזור אליה. עכשיו אני רוצה לתת דוגמה להערה שבאמת דיברנו פה לגבי הדרך הראשונה הזאת, שלמעשה אנחנו מוגבלים איתה, בגלל שיש לנו כמות של רגיסטרים מוגבלת, וכו'. אז אמרנו בפרינטף למעשה הדבר הבעייתי שלנו, שיש לנו מחרוזת שיכולה להיות בכל מיני גדלים, מחרוזת שלמעשה הגודלה משתנה. בגלל זה עכשיו לחלק את זה בדיוק את הפרמטרים האלו, איך נחלק את אותו הסטרינג הזה בבחינת רגיסטרים, זה דבר בעייתי. ובכלל, אם יתאפשר לנו עם המחרוזת עצמה לא גדולה מדי, יעבור כל הרגיסטרים של העברה שלנו. אז איך למעשה הדבר הזה מתבצע? אז בואו נראה ביחד, נלמד ביחד איך זה מתבצע. אז עשיתי פה למעשה breakpoint, אתם רואים תוכנית מאוד פשוטה, נטו יקצה printf, אנחנו נראה מאחורי הקלעים איך הדבר הזה עובד. אז אני מריץ פה F5, אוקיי, אני מגיע פה לאותו breakpoint, אני עושה פה go to disassembly, נכון? ואנחנו למעשה רואים את האסמבלי של הדבר הזה, אוקיי? עכשיו בואו נראה מה למעשה קורה. אז אם תשימו לב, אנחנו אמורים כבר להכיר פה את אותו הסיפור. אז תשימו לב, זה מאוד דומה למעשה, כאילו זה בדיוק עובד על פי אותו הדרך השלישית. שמירת הפרמטרים במחסנית במקרה שלנו, אוקיי? איך אנחנו למעשה רואים את זה? אז בואו גם אפילו נשווה, נכון? איך אנחנו למעשה עשינו? אתם רואים מה שאנחנו נלך עם השורה הזאת, כאשר רציתי לשלוח למעשה מצביע, או לאחסן למעשה מצביע על גבי המחסנית, אז אמרתי, אני רוצה לדחוף למחסנית את הכתובת של משהו, במקרה הזה, אותו משתנה הזה דאטה. אז בואו נראה פה איך הם עשו זה. אז פה אתם יכולים לראות, אני רוצה לדחוף פה למחסנית את הכתובת של אותו המחרוזת הזאת בלה, אוקיי? עכשיו, למה באמת טוב לעשות את זה בצורה הזאת ולא נגיד לשלוח את כל המחרוזת? תחשבו שעוד הפעם המחרוזת תתפוס לנו נגיד הרבה מקום במחסנית. תחשבו שאם עכשיו המחרוזת הזאת וגם כן סיפור שלם, כאילו איזשהו סיפור שלם של מישהו כתב, הדבר שאני רוצה להעביר פה את כל הבלוק הזה, דבר זה ייקח זמן, תופס מקום וכו'. אנחנו פשוט מעבירים את זה למעשה מצביע להיכן שהדבר הזה למעשה ממוקם בזיכרון, או היכן שהוא למעשה ממוקם. אוקיי? אז זה פה אותו עיקרון, אנחנו למעשה משתמשים עם מצביע. אז המצביע הזה אנחנו פשוט מחסנים אותו במחסנית הזה. אנחנו עושים פה פוש על אותו המצביע הזה של אותו המחרוזת. ואתם רואים שאני מחר, לאחר מכן קול לאותה פונקציה שנקראת printf. אוקיי, למעשה אנחנו קוראים לאותה פונקציה. חשבתי פה גם כן איזשהו ציור פשוט, נגיד לגבי הדרך הראשונה, רק שאולי מישהו הבין שישב אותו בראש, משהו ציור מאוד מאוד פשוט. אם לצורך העניין זאת היא התוכנית שלנו, אוקיי? יש לנו פה איזושהי קריאת מערכת, נגיד שהקוד שירות שלה זה אחד לצורך העניין. יש לנו פה איזשהו פרמטר שאנחנו גם כן אמורים להשתמש פה עם קריאת המערכת, אז אוקיי, הוא נמצא כאן. בסופו של דבר, אותו פרמטר על פי השיטה הראשונה, רגיסטר מסוים שהוא מוקצה עבור אותו קריאת מערכת, למעשה הפרמטר של, או פרמטר, או הפרמטרים, למעשה ישמרו באותו הרגיסטר. אוקיי, אז יש פה את הרגיסטר המסוים שמוקצה עבור אותה קריאת מערכת, ויש לנו פה את אותו הפרמטר. לאחר מכן, אנחנו בסופו של דבר שינו את אותה פסיקת תוכנה, ובסופו של דבר אנחנו נגיע גם כן, עזבו כרגע את אותו המוד ביט, בואו כאן נדלג על זה. אנחנו בסופו של דבר מגיעים לטבלה, אז בואו נגיד יש לנו פה את אותה קריאת מערכת אחד, אנחנו מבינים שזה זה, אז למעשה דרך הטבלה אנחנו מגיעים לכתובת של אותה פונקציה שלמעשה אנחנו אמורים להריץ עם מערכת ההפעלה של אותה קריאת מערכת עם קוד שירות אחד, אוקיי? בסופו של דבר אנחנו למעשה משתמשים בשביל להשתמש באותו הפרמטר, אנחנו יודעים שהוא למעשה נמצא ברגיסטר המסוים שהוקצה עבור אותה קריאת מערכת, ולמעשה אנחנו מקבלים אותו מכאן. אז זה כביכול הרעיון עצמו, אני אפילו אמחק את זה מכאן כי אין פה טעם להשאיר, אז רק כדי שבאמת תוכלו להבין ושלהבין זה בצורה כזאת ויזואלית. דבר אחרון לפני שבאמת נעבור לקוד המעניין, אוקיי? אז בכל מערכת הפעלה ישנם למעשה קריאות מערכת שונות. למה? כי כמו שלמדנו, למעשה כל מיני מערכות הפעלה למעשה משתמשות ב-API שונה. וזאת אחת הסיבות למה שאני כותב קוד ב-UNIX, הוא לא יעבוד ב-Windows ולהפך, כמו גם כן שהוכחנו את זה בעצמנו, דווקא עם קוד של מערכת הפעלה של DOS ב-Windows לדוגמה. בכל מקרה ולמה זה קורה? בגלל שהממשק עצמו שונה,
הקוד עצמו שכאשר אנחנו מריצים את אותו קריאת מערכת הוא שונה, בגלל זה הדברים האלו לא יעבדו. בואו ניקח נגיד לדוגמה, פחות או יותר אותה פונקציה שעושה למעשה אותו הדבר, אותה קריאת מערכת שלמעשה עושה אותו הדבר, פשוט אחד מביניהם בווינדוס שזה בווינדוס API והשני זה במערכות מבוססות Unix, אוקיי? באותו הפוסיקס, אוקיי? אז לצורך העניין, אם אנחנו נגיד רוצים ליצור כרגע איזשהו פרוסס, אז בווינדוס API אנחנו קוראים לפונקציה שנקראת create process, ולעומת זה אנחנו קוראים ב-Unix, אנחנו קוראים לפונקציה שנקראת for. להבין בצורה מעמיקה מה זה למעשה system call, אז למה באמת לא ליצור את זה בעצמנו? ככה שאם אנחנו ניצור את זה בעצמנו, כמובן שנבין הרבה יותר טוב. עכשיו אנחנו לא באמת ניצור system call, אנחנו ניצור משהו מאוד מאוד דומה. באמת יש פה הבדל אחד עיקרי ועוד הבדל אחד מבחינה של רעיון מה זה. אז ההבדל העיקרי הוא בכלל כאשר אנחנו לצורך העניין מריצים system call, נכון? בסופו של דבר אמורה לרוץ לנו את אותה הפונקציה שמתאימה, לא נכון? זאת פונקציה שלמעשה של מערכת ההפעלה. כלומר היא חלק ממערכת ההפעלה, זה יהיה איפשהו בקוד עצמו של מערכת ההפעלה למעשה נמצאת, שהקוד עצמו של מערכת ההפעלה למעשה טעון לנו לזיכרון עצמו. עכשיו מה שאנחנו הולכים לעשות שזה למעשה ההשתלה של ISR בתוך טבלת ה-IVT עקב אותה פסיקת תוכנה שאנחנו למעשה ניצור בעצמנו. מה שלמעשה שם, אותה הפונקציה, אותו ISR שלמעשה אמור לרוץ, הוא לא יושב במערכת, כאילו כחלק קוד ממערכת ההפעלה, אלא יושב כחלק קוד מהתוכנית שלנו, אוקיי? זה ההבדל העיקרי. ההבדל המשני ששם אנחנו גם כן מדברים על, באמת על נגיד מה שנגיד אותם הסיסטם קול נגיד שראינו ממש בהתחלה עם אותו האינטראפט של הדוס שלנו, אוקיי? יש לנו שם את אותו האינטראפט של הדוס ומשם אנחנו מגיעים בדיוק לאיזה סיסטם קול אנחנו רוצים. פה אנחנו פשוט יוצרים סוג של פסיקת תוכנה בעצמנו, אוקיי? אז אלו למעשה שני ההבדלים העיקריים, אבל ברמת העיקרון זה עובד על פי אותו הסיפור. כשנעבור לקוד שכתבתי, אני רוצה שנסתכל פה עוד הפעם בציור של אותו הסיסטם קול, כי למעשה זה מתאר לנו את כל המנגנון שלו. וכמו שאמרתי, מה שאנחנו למעשה בונים, וכבר הסברתי את ההבדלים, אבל בכללי, המנגנון עצמו הוא בדיוק אותו המנגנון. כלומר, שאם אנחנו נבין איך הדבר הזה עובד, ונבין מה אנחנו צריכים לעשות כדי באמת ליישם כזה דבר, נוכל ליישם את זה ביתר קלות. אז בואו רגע נסתכל. הדבר העיקרי פה, שיש לנו פה למעשה איזושהי טבלה, שיש בה שתי עמודות, עמודה אחת עבור מזהה, ועמודה אחת עבור באמת כתובת של אותה הפונקציה שאמורה לרוץ על פי אותו המזהה. אוקיי? זה דבר ראשון. אז כמובן שגם כן אנחנו צריכים שתהיה לנו את הפונקציה הזאת עצמה. דבר שני שאנחנו צריכים לעשות זה כמובן לשתול את אותה הפונקציה הזאת, נכון? במעשה בטבלה. ושיהיה לנו גם כן את אותו המנגנון שכאשר אנחנו קוראים פה לדבר הזה, כל הסיפור הזה למעשה יעבוד. אז זה לא בגדול הדברים העיקריים. ואחרי שאנחנו מבינים את זה, אז בואו באמת נעבור לקוד שכתבתי. אז בואו נסתכל. במקטע הנתונים עצמו, יש לנו פה למעשה שני משתנים. יש לנו את דאטה והגודל שלו הוא בייט וערך שלו הוא 3. יש לנו את האפטר דאטה, הגודל שלו הוא בייט וערך שלו הוא 5. אז עכשיו בואו נגיד אנחנו רוצים ליצור איזושהי פרוצדורה, ועכשיו אנחנו למעשה בסופו של דבר מה שאנחנו עושים כאן, אנחנו יוצרים פסיקת תוכנה משל עצמנו, אוקיי? וגם כן התופן הטיפול בה, אנחנו למעשה שוטלים בעצמנו בתוך אותה הטבלה הזאת שנקראת IVT, אוקיי? ואותו הקוד למעשה שאמור לטפל באותה הפסיקה נקרא ISR. אז למעשה, כביכול אנחנו כמעט סוג של יוצרים פרוצדורה, כי ההבדל באמת היחיד בין פרוצדורה רגילה לבין קוד של ISR, תחשבו, נכון כמו שאמרנו, ברגע שלמעשה יש לנו פסיקת תוכנה, מעבד עצמו מקבל דרך אותו ערוץ תקשורת אותו האינטראפט, נכון? ולמעשה הוא מבין שהוא אמור לטפל באותה פסיקת תוכנה, ולמעשה הוא מריץ פה את אותו הקוד של ה-ISR. לפני שהוא עושה את זה כמו שלמדנו, נכון, אמרנו שהוא למעשה שומר את המצב, כדי שהוא יוכל לחזור, נכון, אחר כך בהמשך. עכשיו, מה פה מאוד חשוב? בוא נניח שהוא כרגע, איפה שהוא עצר, נגיד למעשה היה שם איזשהו תנאי, אוקיי? נגיד בדקנו אם משהו שווה למשהו, אז תעשה לי את כל הקוד הבא. אם לא, תעשה לי את הקוד הבא. אז עכשיו התוצאה עצמה היא מאוד חשובה. התוצאה עצמה למעשה נשמרת באוגר הדגלים, אוקיי? ואם לצורך העניין לא היינו שומרים גם כן את המצב של אוגר הדגלים, כלומר אותה התוצאה הייתה הולכת לאיבוד, זאת אומרת, שאם לצורך העניין היינו חוזרים לתוכנית, והיינו עכשיו, הייתה לנו למעשה בחירה לאן אנחנו אמורים ללכת, עקב אותה התוצאה של אותו התנאי שלמעשה אחרי שבדק, אחרי שכאילו הוא בדק אותו, אבל לא בדק את התוצאה עצמה,
כי עדיין שמורה בארגסה של הגלים ועדיין לא קפץ, אין לו צריך לקפוץ. אז אם לצורך העניין דווקא יש שם משהו שונה מהתוצאה שהייתה אמורה להיות, אז לצורך העניין בכלל קוד אחר למעשה יתבצע. וכל התוכנית שלנו לא תעבוד כמו שאנחנו מצפים שהיא תהיה. כלומר, זאת אומרת שזה מאוד חשוב לשמור את אוגר הדגלים גם כן על גבי המחסנית, וגם כן הוא עושה את זה באופן ידני, באופן סליחה אוטומטי המעבד. מה שכן, כאשר אנחנו, אם אנחנו עושים כזה דבר, בדיקת תוכנה בעצמנו, אנחנו צריכים לקחת בחשבון את הדבר הזה, ואנחנו למעשה אמורים לספק באמת את אותו השחזור של אוגר הדגלים, של, את אותה הנקודה הזאת, שלמעשה שמורה על גבי המחסנית. איך אנחנו עושים כזה דבר? אז במקום סתם לעשות רט, שלמעשה רט זה כמו שראינו אולי קודם לכן, זה למעשה כתובת לחזרה, כי הכתובת לחזרה של פרוצדורה למעשה מוחזקת או נשמרת על גבי המחסנית, וכאשר אנחנו שמים אותה על ידי הפקודה רט, למעשה זה עושה לנו פופ מהמחסנית ומוציא לנו את אותה כתובת חזרה, ולאחר מכן עושה לנו למעשה ג'אמפ לאותה כתובת של שזאת למעשה ההוראה הבאה לביצוע. אז חוץ באמת הכתובת לחזרה, אנחנו גם כן צריכים בנוסף לשחזר את אותו אוגר הדגלים, הסיבה שקודם לכן אמרתי, ולכן אנחנו לא משתמשים ברט רגיל, אלא ב-I-RET. וזה באמת ההבדל הגדול בין פרוצדורה רגילה לבין אותו ה-ISR מבחינת היישום שלה. עכשיו בכוונה בחרתי שיהיה לנו משהו מאוד פשוט, אתם רואים שיש לנו פה רק נטו הוראה אחת, אוקיי? וגם כן בשביל שרציתי להכניס פה את שני האלמנטים של באמת העברת פרמטרים, את שני הדרכים הראשונות, אז גם כן עשיתי זה כבר כאן, אוקיי? אז יש לנו גם כן, יהיו לנו פרמטרים עבור אותו ה-ISR שלנו, אוקיי? אז קודם כל הפרמטרים שלנו, יהיה לנו פה את הרגיסטר עצמו BX, אוקיי? שהמטרה שלו, או למעשה אנחנו מסתמכים כאשר אותו ה-ISR ירוץ, אנחנו מסתמכים על זה שברגיסטר BX תהיה לנו למעשה הכתובת של אותו המשתנה הזה, after add, אוקיי? והנה, אתם רואים, אני פה באמת באותו, כביכול בהתחלה של התוכנית פה, למעשה אומר את הדבר הבא על הרגיסטר ב-X, אני רוצה שתחזיק לי את הכתובת של אותו המשתנה הזה. Okay? כלומר, ב-X למעשה היא רגיסטר שכביכול הוא יהיה מצביע על אותו ה-after add. Okay? והרגיסטר CL, אנחנו למעשה מקצים אותו, כאשר אנחנו דברים עוד פעם פה על ההרצה של ה-ISR הזה, אז כאשר אותו ה-ISR ירוץ, הוא מצפה שבאמת יהיה בתוך הרגיסטר הזה CL את אותו הערך הזה של אותו המשתנה הזה data. הנה אתם רואים, אני מכניס פה לתוך אותו CL את מה שיש לנו בתוך אותו המשתנה הזה דאטה. עכשיו, בגלל שאני כבר כביכול שם פה כבר על הרגיסטרים עצמם את הפרמטרים, אני כמובן, ועדיין לא קורה באמת בפועל לאותו הפסיקת תוכנה שאנחנו יוצרים, אז אני צריך באמת לשמור ולשים לב שבטעות אני לא עושה override על הרגיסטרים האלו. בכוונה בחרתי רגיסטרים שאני לא מתכוון לעשות בהם כלום. אם באמת כן היה, לא היה לי אולי מספיק רגיסטרים או משהו, אז הייתי יכול להשתמש במחסנית, לעשות שם פוש ואחר כך פופ. אבל לא צריך, יש לי מספיק רגיסטרים ולא משתמש פה יחסית עם הרבה בשאר התוכנית, אז הכל בסדר. אוקיי? ובהם אני לא משתמש, עד לאותו ה-ISR עצמו. אוקיי? אז זה לגבי זה, יש לנו פה את הפרמטרים של אותו ה-ISR שלנו, שזה למעשה מקביל לנו לפרמטרים שלמעשה אותו ה-System Call. אוקיי? אז יצרנו פה למעשה, או לא דיברנו על היצירה עצמה, הפרוצדורה שלנו אמורה לעשות משהו כזה. אז בגלל שאנחנו יודעים שברגיסטר ב-X יש לנו את הכתובת של אותו ה-After Add, אז למעשה אנחנו אומרים את הדבר הבא. תיגש לי באמת לאותו ה-After Add, לתוכן שם, נכון יש שם 5, אוקיי? תוסיף לי לשם את מה שנמצא לי ברגיסטר CL, שזה למעשה הערך של אותה הדאטה, כלומר, למקום הזה בזיכרון של After Add, שיש שם את אותו ה-5, תוסיף לי לשם את אותו ה-3 של אותו הדאטה, אוקיי? זה בגדול מה שזה אומר, אוקיי? זאת למעשה נטו, זה נטו ה-ISR הפשוט שאנחנו למעשה יוצרים. אז פה זה כביכול מקביל לנו לפרמטרים של ה-System Call, וזה כביכול תהיה הפונקציה של פונקציית המערכת ההפעלה שכביכול מתבצעת עקב אותו ה-System Call. לאחר מכן, כמו שאמרנו, יש לנו את העניין עצמו שאנחנו צריכים לשתול את זה בטבלה, את אותו ה-ISR שלנו, נכון? אז אנחנו צריכים באמת איכשהו לשתול את זה, אז בשביל לעשות את זה, אנחנו משתמשים עם פסיקת תוכנה של DOS, עוד הפעם, אז אתם רואים, אני משתמש פה עם אינטראפט 21 XA, אוקיי? ויש לנו למעשה קוד שירות שקראתי לו במרכאות המשתיל, אוקיי? ככה שהיה מצחיק ונחמד, וככה שבאמת יהיה מובן מהו. אז למעשה, איזשהו סרוויס, איזשהו באמת שירות של מערכת ההפעלה של DOS, שיכולה לתת לנו זה למעשה שנוכל להשתיל פה, למעשה את אותו ISR ב-IBT, ומספקת לנו את זה על ידי באמת אותו הסיסטם קול הזה. אז אנחנו למעשה אומרים פה שאנחנו רוצים להשתמש באותו השירות הזה על ידי באמת אותו מספר 25XA, אוקיי? על הרגיסטר הזה AH.
בסופו של דבר, נכון, כאשר אנחנו מדברים פה על אותו ה-Interrupt 21, זה אותה הפסיקת תוכנה, או למעשה אותה יצירה של אותו הסיסטם קול שלנו, נכון? אז בסופו של דבר, אנחנו למעשה צריכים לספק בו כל מיני מידע, אוקיי, שבאמת ייצור לנו אותו הסיסטם קול הנכון. אז הנה זה דבר ראשון. אנחנו צריכים לספק פה, או למעשה, עוד פרמטרים, אוקיי, בשביל אותו הסיסטם קול. תחשבו, כי בסופו של דבר, אם אנחנו מסתכלים כמו שאמרנו על הטבלה, אנחנו צריכים שיהיה לנו איזשהו מזהה ואת הכתובת של אותו ה-ISR שלנו, אוקיי? אז בואו נתחיל פה עם אותו המזהה, למעשה שזה מספר הפסיקה שלנו, אז יש לנו, אמרנו בדוס, יש לנו 255, ובגלל שאני מעדיף לא הולכת בהתחלה שבטעות אני לא אעשה override על מספר פסיקה אחר, אני הולך למעשה לסוף, הלכתי ל-255, שזה למעשה האחרון, שזה באקסדצימלי, FF, אוקיי? ואני אמור לשים את מספר הפסיקה שאני רוצה על הרגיסטר עצמו AA, אוקיי? לאחר מכן, זה למעשה המזהה שלי, אז אני צריך עכשיו לדבר על הכתובת של אותה הפונקציה שלי, אותו הפרוצדורה שלי, או יותר נכון, אותו ה-ISR שלי, איכן למעשה הוא נמצא, אוקיי? שכאשר אני באמת אקרא לאותה פסיקת תוכנה שאנחנו יצרנו, אז כביכול הוא ייגש לאותה הטבלה וישלוף משם את אותה הכתובת של אותה הפרוצדורה ויריץ אותה. אוקיי? שאותה ה-ISR, סליחה. אוקיי, אז מה אנחנו צריכים לעשות? לספק את זה. עכשיו, אנחנו מדברים כרגע על כתובת מלאה. הבעיה שאנחנו נמצאים בזיכרון וירטואלי, אוקיי? אז מה אנחנו יכולים לעשות? אמרנו בזיכרון וירטואלי, אנחנו למעשה משמשים פה בשני רגיסטרים, אחד עבור סיגמנט ואחד עבור אופסט. אוקיי? אז שילוב של שניהם למעשה נותן לי פה את הכתובת המלאה ככתובת וירטואלית. אז איך אנחנו עושים את זה? אז דבר ראשון, הם הקצו לנו פה למעשה בסיסטם כל עצמו שני רגיסטרים, אוקיי, יהודיים, בשביל באמת לשמור את אותה הכתובת של אותו ה-ISR שלנו. אז למעשה השילוב של, אם תרצו, אני ארשום את זה בצורה הבאה רק, אוקיי? השילוב הבאה, DS, DX, אוקיי? זה למעשה תהיה הכתובת המלאה שלנו. כלומר, אנחנו צריכים לאחסן את הסגמנט עצמו של אותו ה-ISR שלנו ברגיסטר DS, ואנחנו צריכים לאחסן ברגיסטר DX את האופסט של אותו ה-ISR שלנו, אוקיי? וככה למעשה אנחנו נדבר פה על הכתובת המלאה, וככה כאשר אנחנו ניצור פה את אותה פסיקת תוכנה, הוא ידע באמת בדיוק לפי אותה טבלה, את איזה באמת פונקציה, איך היא נמצאת, ואיך הוא למעשה יקפוץ אליה כדי להריץ אותה. אוקיי? אז הנה, דבר ראשון, אני לוקח פה את אותו ה-DX, אוקיי? ואני למעשה מכניס לשם את האופסט של אותו ה-ISR שלנו. בקיצור, למעשה מצביע, כמו זה כמו מצביע לפונקציה, או במקרה שלנו, מצביע לפרוצדורה הזאת, ה-ISR. או בקיצור, בנרשום, מצביע ל... כן, אם זה היה עובד. בקיצור מצביע ל-ISR. דבר הבא, מה אנחנו רוצים לעשות? יש לנו פה את האופסט של זה, אנחנו רוצים את הסיגמנט, אז כמו שיש לנו את המילה השמורה אופסט בשביל באמת לקבל את האופסט של אותו ה-ISR, יש לנו גם את המילה השמורה, סג, שזה כביכול לקבל את הסיגמנט של אותו ה-ISR. תחשבו, כי עוד הפעם, למעשה יש לנו כמה וכמה סיגמנטים, אז זה יכול להיות בכמה מקומות, אז בגלל זה אנחנו גם כן צריכים לספק את אותו הסיגמנט. נכון, וזה גם כן למעשה כחלק מכתובת מלאה. אז הנה נגיד לדוגמה, למשל הסיגמנט של אותו ה-ISR שלנו, זה הקוד סיגמנט, נכון? כי אנחנו כתבנו למעשה את אותו ה-ISR בקוד סיגמנט שלנו, כי זה איפה שלמעשה הקוד שלנו למעשה נמצא. אז פה אנחנו למעשה מספקים לטבלה הזאת כדי שכאשר שהוא יוכל למצוא את אותה הפרוצדורה, אז אנחנו צריכים להגיע לסיגמנט הזה של הקוד סיגמנט שלנו. אז איך אנחנו עושים את זה? אני לוקח פה את אותו הסיגמנט של אותו ה-ISR, אני דוחף אותו למחסנית, ולאחר מכן ישירות באמת מוציא אותו, ואני מוציא אותו לרגיסטר הזה DS, נכון? כי אמרנו זה למעשה רגיסטר יהודי כדי לשמור באמת את אותו הסיגמנט של אותו ה-ISR שלנו, בסדר? אז יש לי עכשיו על הרגיסטר DS את הסיגמנט של אותו ה-ISR, יש לי על הרגיסטר DX את האופסט של אותו ה-ISR, למעשה אני יכול עכשיו להשתיל פה, נכון, את הכתובת הזאת של ה-ISR בטבלה שלנו, אוקיי? אז יש לי פה את המזהה, יש לי פה למעשה את הכתובת, נכון, אם זה זה, והכל טוב. ואז אנחנו עושים את אותו הסיסטם קול שלמעשה שותה לנו את אותו ה-ISR בתוך אותו הדבת ה-IDT. לאחר מכן, נגיד שהיית רוצה להמשיך עם התוכנית, יש לנו למעשה כמה אפשרויות, כי בסופו של דבר דרסנו פה את אותו הרגיסטר הזה DS שהיה אמור להצביע לנו על מקטע הנתונים. אז אני יכול לעשות כמה דברים כדי לשחזר, אז אם אני רוצה למעשה אני יכול לדבר הבא, בדיוק כמו בתחילת התוכנית שלמעשה אנחנו קוראים שטרודל דאטה, אנחנו למעשה אומרים שאנחנו רוצים להציב את כתובת מקטע הנתונים, אם אני מדבר פה על שני ההוראות האלו, בסופו של דבר ברגיסטר עצמו DS, אוקיי?
אז או שאני פשוט יכול לחזור על זה כמו שעשיתי כאן, או יש לי עוד הרבה הרבה אפשרויות, כמו שלצורך העניין לפני שבאמת עשיתי פה, לפני שבאמת אחר ואני עשיתי פה את הדריסה עצמה של הרגיסטר עצמו DS, אז גם כן יכולתי גם כן לעשות פה פוש על גבי המחסנית, ולאחר מכן לעשות פופ, או אולי לצורך העניין הייתי יכול לשים פה בתור משתנה את הכתובת הזאת של אותו המקטע הנתונים. הייתי יכול לשמור באיזשהו רגיסטר ולא לגעת בזה, אלף ואחד דרכים איך לשמור אותו הדבר, אוקיי? זה סתם משהו שאני בחרתי, כל אחד שיבחר מה שהוא רוצה לעשות. בכל מקרה לאחר מכן, אז אחרי שיצרנו את ה-ISR, שתלנו אותו בטבלה של ה-IVT, אנחנו עכשיו רוצים ממש לקרוא לאותה פסיקת תוכנה שאנחנו למעשה יצרנו, שזה כביכול מקביל כאילו יצרנו באמת סיסטם קול, נכון? על פי אותו המנגנון. אז איך אנחנו קוראים לאותו ה-ISR שתלנו? אנחנו למעשה, או אם תרצו פה יותר נכון, קריאה לפסיקת תוכנה שיצרנו, אוקיי? אני מעדיף להוריד פה אולי את ההערות, פשוט אני ארשום במוטלים, אבל זה הרעיון עצמו, אוקיי? אז מה אנחנו עושים? אז אנחנו מורים כרגע, נכון, מעבד כרגע נגיד רץ, נכון, כל פעם אמרנו הוראה אחרי הוראה, עוקבת, כך למעשה עובד, אלא אם כן יש ג'אמפינג במיניהם. אבל בגדול זה מה שהוא עושה, אז כאשר הוא מגיע להוראה הזאת, עוד הפעם הוא מקבל פה במעשה פסיקת תוכנה, הוא מקבל אות אצלו, בדרך אותו ערוץ של האינטראפט, הוא מבין שכרגע הוא אמור לעזוב את מה שהוא עושה, מסיים פה נגיד, אם הוא באמצע ההוראה הוא יסיים אותה, ורק לאחר מכן באמת הוא מתפנה פה לאותה הפסיקה, ומה הוא למעשה אמור לעשות? הוא אמור לטפל לנו באותה הפסיקה, ואיך הוא יטפל בה על ידי אותו ה-ISR שאנחנו למעשה יצרנו. איך הוא ידע איך להגיע לפי אותו ה-ISR? אנחנו למעשה נתנו פה איזשהו קוד זיהוי, הוא ניגש לטבלה עם אותו הקוד זיהוי, למעשה הוא רואה, אוקיי, יש לי פה את הכתובת של אותה ה-ISR שאני אמור להריץ, ניגש פה לאותו ה-ISR, מריץ אותו וסלמת וזה עובד. מה למעשה אמור בפועל לקרות לנו? אז יש לנו פה, אתם רואים באפטרד, יש לנו פה למעשה את 5, אז בסופו של יום אמור להיות לנו פה לאותו ה-5, להתווסף פה אותו ה-3, כלומר יהיה לנו פה למעשה 8. אחרי כל הסיפור הזה, בואו נראה אם זה עובד. אז זה בייס, אז אתה שם, זה די, בייס, מה שם? יופי, אין טעויות, טבעים, טבעי, בייס או בי ג'יי. ועכשיו TD base. לא להיבהל מכל הג'יבריס כל הפעם כי זה אין לנו פה עברית. אוקיי, מה אני רוצה לעשות? בואו ניגש נטו ממש פה לסוף, לאותו לפני הקריאה עצמה לפסיקת תוכנה שלנו. אז לאינט FF, בואו נחפש את זה רגע. הנה זה נמצא לי פה, נעשה פה break point, בואו נקפוץ לפה, אוקיי? אתם רואים לפי החץ, על זה אנחנו נמצאים פה, אוקיי? הלבן. עכשיו אם אני ניגש פה לפני הדבר הזה, אז בואו נסתכל פה במקטע הנתונים שלנו. אז פה זה אותו הדאטה שלנו, הבית הראשון זה 3, והבית השני אותו האפטר זה שם שאנחנו אותו 5. אם באמת הכל מתבצענו כמו שצריך, אז בסופו של דבר אמרו לשנות לנו פה מ-5 למעשה ל-8. אז בואו נריץ את זה F8, ובאמת אתם רואים קיבלתי פה את הטור ה-8. כלומר זה עובד מצוין. אז עד לפה להיום הקוד והתמונות יהיו בטור של הסרטון ולהתראות בינתיים.